אני אראה איך לסרוג את הפרחים החמודים האלה. המרכז של הפרח הוא החלק המיוחד, אני אראה לכם איך לסרוג אותו בלי שרואים את החיבור בגב הפרח. אני משתמשת בחוטי כותנה שאין להם גמישות, ככה הפרחים יוצאים הכי יפים, עם צמר שאין לו גמישות ועם מסרגה מספר 3. אני מתחילה בלהעלות את החוט על המסרגה עם לולאה פשוטה. אני מניחה את החוט הקצר לפני החוט הארוך. אני יוצרת לולאה ואוחזת עם האצבעות בצלב, בחיבור שנוצר בין שני החוטים. אני מכניסה את שתי אצבעות יד ימין שלי דרך הלולאה ומושכת דרך הלולאה את החוט הארוך. כעת אני מושכת את החוט הארוך כדי להדק את הלולאה. אני מתחילה בארבע עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4. את ארבע עיני השרשרת אני סוגרת לטבעת בעין שטוחה. אני מכניסה את המסרגה לתוך העין הראשונה שסרגתי, מלפפת חוט, מושכת אותו דרך העין ודרך הלולאה שהייתה על המסרגה וסורגת עוד עין שרשרת אחת. נוצרה לי מין טבעת קטנה שלתוכה עכשיו אני אסרוג 8 חצאי עמוד. אני מכניסה את המסרגה למרכז הטבעת שיצרתי ומושכת חוט ומלפפת חוט על המסרגה ומסיימת חצי עמוד ראשון. ממשיכה עוד 7 פעמים ואני סורגת מעל החוט הקצר כדי להסתיר אותו. חצי עמוד שני, חצי עמוד שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, ואחרון, שמיני. ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש של התפר הראשון מתחילת הסיבוב. אני נכנסת מתחת לשתי חוטים של הראש הראשון, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך הראש ודרך הלולאה על המסרגה. סיימתי את הסיבוב הראשון של הפרח. כעת אני אסרוג 8 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לתוך הראש הבא בסיבוב אני אסרוג עין שטוחה. אני נכנסת מתחת לשתי חוטים של הראש הבא, מלפפת חוט ומושכת אותו דרך הראש ודרך הלולאה על המסרגה. וקיבלתי שרשרת סגורה שעליה אני אסרוג עלי כותרת. ממשיכים בצורה הזו עוד 7 פעמים. בסך הכל 8 לולאות סגורות של שרשראות. 8 עיני שרשרת. 5, 6, 7, 8. ולתוך הראש הבא, הקרוב, אני סורגת עין שטוחה כדי לסגור את שרשרת העיניים שלי. תמשיכו כך עד שתגיעו ל8 שרשרות סגורות ואני אראה לכם איך להמשיך. סרגתי את שרשרת העיניים האחרונה שלי ואני מסיימת בעין שטוחה לתוך הראש הבא שנשאר לי פנוי, וזו התוצאה שמתקבלת בסוף הסיבוב השני. לסיבוב השלישי, לפני שעוברים למלא את השרשראות לעלי כותרת, קודם כל סורגים מרכז כהכנה למרכז הכותרת. אני אראה בדיוק מה.
אני סורגת הכנה כדי שאני אוכל אחר כך לסרוג את התוספת של מרכז הפרח בצורה כזו שבגב לא יראו דבר. אז מה שאני עושה, אני סורגת חצי עמוד, סליחה, עין שרשרת אחת, אחרי העין השטוחה שיצרנו. אני נכנסת בתוך מרכז הפרח, מושכת את החוט מאחורה, החוצה בצורה כזו, ואני מסיימת סריגה של חצי עמוד. נכנסת שוב למרכז הפרח, מושכת חוט החוצה דרך מרכז הפרח, והפעם את החוט שאני סורגת איתו אני מושכת דרך הלולאה. אני עוברת עם המסרגה דרך הלולאה, מלפפת חוט ומסיימת סריגה של חצי עמוד. ממשיכה לקטע לרווח שבין שתי השרשראות. נכנסת במרכז, מושכת חוט, ומעל המרווח בין שתי השרשראות אני מסיימת חצי עמוד. עכשיו אני נכנסת למרכז, מושכת חוט, ומלפפת חוט ממרכז השרשרת. נכנסת בתוך מרכז השרשרת, מסיימת חצי עמוד. סך הכל אני אקבל 16 ראשים לסרוג לתוכם. עכשיו אני אסרוג חצי עמוד במעבר בין שתי שרשרות. נכנסת, מושכת חוט, ובמעבר אני מלפפת חוט בין שתי שרשרות ומסיימת חצי עמוד. אז מרכז ומעבר, מרכז ומעבר בין שתי שרשראות. אפשר לראות כבר את המסילה של הראשים שנוצרת במרכז הפרח, ואפשר לסרוג לתוכם בקלות את מרכז הפרח אחר כך, את הקטע הפלאפי יותר. אז עכשיו אני נמצאת במרכז שרשרת, מסיימת חצי עמוד, ומעבר. מרכז, מעבר. את החצי עמוד האחרון סרגתי דרך מרכז השרשרת עיניים, ואני מסיימת בעין שטוחה לתוך החצי עמוד מתחילת הסיבוב. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי ראשים, מלפפת חוט ועוברת דרך הלולאה על המסרגה, וסיימתי בעין שטוחה. זה סוף הסיבוב הרביעי. לא התקדמנו איתו מבחינת גודל ונפח, אלא רק יצרנו בסיס לסיבוב האחרון. מעבר לזה שהוא נותן אפשרות לסרוג על גבי הפרח בלי לעלות קומות בצורה מסובכת, הוא גם נותן מראה בגב הפרח מלא ויפה כמו של כפתור. ופלוס נוסף, בדרך כלל שמחברים בעין שטוחה שרשראות לתוך שורה מסיבוב קודם, ואחר כך סורגים על השרשראות שהן נמתחות, אז הראש של הסיבוב הקודם עולה קצת למעלה. בגלל שעכשיו סרגנו מעל הסיבוב הקודם עוד סיבוב אחד שהעלה את המתח, את הנפח, אז כשתמשכו את הלולאות, שהסריגה למעשה תמשוך את הלולאות, זה לא ימשוך את הראשים מהסיבוב הקודם, שזה קצת מכער ופרחים לטעמי. אז כעת ניתן להמשיך לסרוג ברצף את נפח עלי הכותרת. לאורך כל עלי כותרת חוזרים על אותם הפעולות, סך הכל 8 פעמים.
אני סורגת עין שטוחה לתוך שרשרת העיניים הראשונה שיש לי. אני נכנסת עם המסרגה בתוך שרשרת העיניים, מושכת חוט ומושכת אותו דרך הלולאה על המסרגה. אני סורגת עין שרשרת אחת. עכשיו לתוך אותו רווח אני סורגת שתי חצאי עמוד. נכנסת עם המסרגה, מושכת חוט, מלפפת, מסיימת חצי עמוד וחוזרת על הפעולה הזו שוב. עכשיו באותו הרווח אני אסרוג שני תפרים של עמוד וחצי. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת ברווח, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת את כל שלוש הלולאות על המסרגה. סיימתי עמוד וחצי ראשון, אני אחזור על הפעולה הזו שוב. עכשיו אני אסרוג שש פעמים תפר של עמוד. מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת בתוך הרווח, מושכת חוט, מלפפת חוט, סוגרת שתיים, מלפפת חוט, סוגרת שתיים. חוזרת על הפעולה הזו עוד חמש פעמים. השלב הבא הוא לסרוג פעמיים תפר של עמוד וחצי. מלפפת חוט, נכנסת, מושכת, סוגרת את כל שלוש הלולאות על המסרגה. חוזרת על הפעולה הזו שוב. עכשיו אני סורגת שני תפרים של חצי עמוד. אנחנו למעשה מורידים את הגובה של עלי הכותרת. ואני מסיימת בעין שטוחה. נכנסת, מושכת חוט ופשוט מושכת אותו דרך הלולאה על המסרגה. בדיוק את אותו רצף פעולות אני עושה לאורך כל השרשרות עיניים שלי. אני עוברת לשרשרת עיניים הבאה על ידי עין שטוחה. אני נכנסת ברווח של השרשרת, מושכת חוט ומעבירה אותו דרך הלולאה על המסרגה וסורגת עוד עין שרשרת. ומתחילה בדיוק את אותו התהליך שעשיתי פה. סורגת שתי תפרים של חצי עמוד, שתיים של עמוד וחצי, שש עמוד וכך הלאה. אז פעמיים חצי עמוד, פעמיים עמוד וחצי, שש פעמים עמוד, זה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, פעמיים תפר של עמוד וחצי, ואני, כשלא נשאר לי מקום וקשה לי לסרוג, אני פשוט מושכת קצת את התפרים, אני מותחת אותם בשביל לפנות מקום למסרגה. יש לי עוד שני תפרים של חצי עמוד, אחד, שתיים, עין שטוחה בשביל לסיים את עלי הכותרת, וכדי לעבור לעלי הכותרת הבאה, שוב, בדיוק אותו הדבר לאורך כל הדרך. נכנסת בתוך רווח שרשרת העיניים הבאה, מושכת חוט ומושכת חוט דרך הלולאה על המסרגה בשביל לסרוג עין שטוחה, ועכשיו אני סורגת עין שרשרת. וממשיכים בצורה הזו עד שמסיימים את כל הסיבוב של הפרח. תמשיכו וניפגש בסוף. סיימתי את עלי הכותרת האחרון ואני סורגת עין שטוחה לתוך העין שרשרת מהסיבוב הראשון שנמצא פה ממש בצד למטה. נכנסתי עם המסרגה מתחת לעין, משכתי חוט ומשכתי חוט דרך הלולאה
על המסרגה, עוד עין שרשרת אחת לחיזוק הקשר, וניתן למשוך חוט, לחתוך ולהוציא החוצה את החוט וליצור קשר ולמתוח. החלק הראשון של הפרח הסתיים, וכעת מה שנותר לעשות הוא לסרוג את מרכז הפרח כדי לקבל את האבקנים הבולטים שלו. אני לוקחת חוט חדש בצבע לבן, קצת מטלי, מסוג של כותנה גם כן שאין לו מתיחה, הוא די קשיח. אני מחזיקה אותו בצורה כזו עם שתי האצבעות. אני לוקחת את הפרח שסרגתי ואני בוחרת לאיזה ראש להיכנס מבין הראשים של המסילה שסרגנו בסיבוב השלישי. אני סתם בוחרת לי ראש, לא משנה איזה, אני נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי חוטים, מלבישה על המסרגה את הלולאה שאני מחזיקה ומעבירה דרך הראש. עכשיו אני מחזיקה את שתי החוטים יחד כאילו עם חוט אחד, כדי להסתיר את החוט הקצר תוך כדי הסריגה. אני סורגת 8 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4. זה קצת יותר קשה עם שתי החוטים. 5. הנה, הוא כבר לא רוצה להמשיך למדוד איתי. 6, 7, 8. ועין שטוחה לתוך הראש הבא. בדיוק אותה טכניקה של תחילת הפרח. אנחנו יוצרים טבעות של שרשראות עיניים, אבל לא נסרוג לתוכם. שוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ועין שטוחה לראש הבא במסילה. 8 עיני שרשרת, עין שטוחה לראש הבא במסילה. ואתם ממשיכים בצורה הזו לאורך כל הסיבוב עד שתגיעו לכאן בחזרה. סיימתי את שרשרת העיניים האחרונה שלי. אני אחבר בעין שטוחה לראש האחרון שנשאר לי לסרוג אליו עין שטוחה, ועין שטוחה לתוך הראש הראשון שכבר סרגנו לתוכו את השרשרת עיניים הראשונה. זאת אומרת, פעמיים עין שטוחה בסוף. עין שרשרת לחיזוק, ואפשר לחתוך את החוט ולהסתיר אותו עם מחט רקמה בין התפרים. את הקצה של החוט שסרגנו בהתחלה כבר לתוך השרשרת עיניים, אפשר לחתוך. אז מה שנשאר עכשיו זה כמובן להסתיר את קצוות החוטים עם מחט רקמה. אני משחילה את אחד מהקצוות למחט הרקמה בצורה כזו, ופשוט מחביאה את החוט בין התפרים, עוברת קדימה אחורה בין התפרים ומסתירה את החוט את החוט הכי טוב שאני יכולה. אפשר גם להיכנס ממש לבסיס התפר בצורה כזו, לבדוק שהמחט לא יוצאת מהצד השני. לחזור בחזרה קצת. נשאר לי החוט הלבן.
אותו אני פשוט מסתירה בתוך עיני השרשרת, קדימה אחורה, קדימה אחורה. זהו, אפשר לחתוך את הקצה. ועכשיו כשאני אחבר את הפרח הזה לאותו ועוד כמה כמוהו לקצה הצעיף שהכנתי, והוא יהיה תלוי בצורה כזאת, בצד השני אני לא אראה שום חיבורים מכוערים. זהו. סריגה מענה.